Nide daf nun vov, da shirib tzachon, di letzte zwei shures von der Fredika Blatt. Mei mei raglov minolon, matgelon da Fredika Shir, az mei raglaim von azav iz meta mazivi da zav, vosi da mekor. Netanye, zoi voi tome, וזויס. דה פוסיק אין נקצר, זוי ווי תומה, שפטרי בצחון דה קומדיק הפוסיק, וזויס תהיה תומוסוי. דה וזויס קום זוגן, הזיווי, זוי ווי תומה, הזיווי די זיווי, זה מתאמה, וזויס דה נוח הזר וסי מתאמה, הזיווי דם, לרבויס מי מרגלוב לתומה. פרק צח הקשי ואלו ידינו, כנס לא נפנה קל ורחוימר, ומה רויק אבו ממוקם תהרה, סקום תפוני מוי למוקם תהרה, תומה, מי מרגלו ובוים ימוקו עם תומה, פון דם פלאץ וספונות גאית הרויס די זיווה, אינו ידין שיהיו תמיין. אין תפה דיברה יסה, דם היועצה מפי או עמו, וסקום תפון ימוקו עם תומה, יחיח שבו ממוקו עם תומה ותואר, אז זיווה ובלזן, הפעתו אל תתאמה על זה, שאף על פי שבו ממוקו עם תומה יהיה תואר, דמי רגליים, תלמוד לא ימר, זוי ווי תומה, וזויס לרבויס מי מרגלו ולתומה. פרק די גימור את דם היועצה מפי עמו מנולון דטניה. יוכל יהיה דם היועצה מפיו. פונם מויל פונם זב. ומפי עמו תמיין תמוד לא ימר. זוי ווי תומה הוא. דרו יזממת הוא תומה ואין דם היועצה מפיו ומפי עמו תומה. הלו תויר. פרק די גימור. אוסטה הוא. אז אנדר זה הכי נשמתם. אוסטה וזויס. הסיומתם. ואי פוחנו. אשר דה וזויס יזמר בדם היועצה מפיו ומפי עמו סוי. ונדר, הוא ממאית, מי מרגלוב? אומר רבי יוחנן, אומר שרבי שמעון בן יוחאי, מבעל דחובה ריבוי, ונחובה מיעוט, אז מסתבר צומר בזה איפה דם ריבוי, עזר ועשי דומיה דרויק. רויק שתי תוך קלורין דתירה סימטמיה מתגלן דפרדיק השיר, ומאמר בזכם ועשי דוי מצורויק. מה רויק שמסעגל ויועצה? סינם צחצה מגוף, נסעסף ארבע כאחות זוקטרשה, ואחר כך יועצה? אף כל שמסעגל ויועצה. דוסי מרגליים, איך תזי? יוצא דם שאין מסעגל ויועצה, גליים חרים תסרויס. פרק די גימור רבי רחולוב שבאישו שמסעגל סינם צחצם ויועצה, והוא אמר עמוד גלון דופר די קשיר, חולוב שבאישו מתאמת תומס משקין, תומס משקינין, אבל לא יתום החמורו. אלו אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, דום ידע רויק. מזמר בפום וזויס נועה זכר זכן וסיסדוי מצורויק עם צווי זכן. קודם כל מה רויק מסעגל ויועצה, ונצווה תזך וחויזר וניבלה. אז תום משפט נשטויס, ואותו סריק ניבלה עם גוף. אף כל מסעגל ויועצה וחויזר וניבלה, מרגליים כנך צריגן, אבל מנש גיטס אשת הרויס גיטס סריק הרין. יוצא דם שאינה מסעגל ויועצה, יוצא חולוב שבאישו, שאף על פי שמסעגל ויועצה, אינוי חויזר וניבלה עם דם גוף. פרק די גימורה, ונילף מזוי ווי לרויס. ונוכח מסבצל למאז ברדיקה שהסתכנו עובדם היועצה מפי העמו. אז לא רויס מזוי ווי, מה זוי ווי שי מסעגל ויועצה, דיזי ועלין, רינטכת הרויס און זך מסעסף זין, בטעמה, אף כל איזה חדם היועצה מפי העמו, וסגיית הרויס פונזרן פלץ, זה הולך מטעמה זין, אפילו סיניש מסעגל ויועצה. אומר רובה, מזוי ווי לקה למילף, שכן גוירים תום אלה אחרים. פלאפר, לסכת מטעמה, הפילה סיניש מסעגל ויועצה. או בדם היועצה מפי עמו וסיניש גוירם תומה פרנזב, דיזיבה וסיגי תרוס דוסי גוירם פרנזב סזיין תומה. ושאין כן דם היועצה מפי עמו, הדוס סניסמא את גבורם פונדם הוא, הדוס איזניש כימיון סיניש מטמה. מתגעת איני מישנה והשרץ, השרץ מטמה נורקו זמן הרזלח ניש נור ונרז יובש. עומר יש לוקיש, שרץ שיובש, רזינגן צפת ריקנט, או בבשיל דוי קיימס. דפוס צורוסו איזוקטרשה, על זה תוכויס נוחה גנץ השרץ, נורס פטריקנט, תומה. פרק צח הקשה וענן תנען מטעמין לחין ואי מטעמין יבישין, אומר רב זעיר אלוהי קשה. או רב שלוקש עוד גירד בקולום וסיגנץ, או בשטייטין עם מישנה אז יבישין ניש מטעמה במקצוסון הסינישקין גנץ השרץ. נתניה אומר רבי צחוק ברבי ביסנה, אומר רבי שמעון בן יוחאי. שטייטין פוסיק, אז ור סירו טון דשרוצים בוהם, לזניתמו. כולנו הגיע בוהם. בוהם יוכל בכולון דווקא גנץ השרץ, תלמוד לא אמר, שטייטנים פוסיק, וכל אשר איפו אל אולוב, מיהם, מיהם איתה את שחי לכפון זה. זר גינוג, אם מיהם יוכל במקצוסון, תלמוד לא אמר בוהם, דווקא גנץ. דוד אסתירה, גנץ זה אפילה חיליק. אוקיי, צצי ונצח, כאן בלח, זה אפילה חיליק, כאן ביובש, היא דווקא וסיגנץ. עומר עובד,
אנס ווגה דמחוזה, אם החוזה גבי מוצוי, אז איך צ'וכי פחס, איך צובים, ואוסי גבי גשטורבינה, אפילו איזה נובס יבואות פטריקנט, כי שילדון קיימס, נורדו דגנצה צור הזרה, וממילה איז תמיין. והוא אמר איש לוקיש, שרץ שנשרף, עם גנצה פברנט, ושילדו יקיימס, תום, ולמייסה דמקור, לזל במקור, וסמטפירת גרד פויובש, נו, רכן טויס, עשה יובש, עשה נשרף, איבדה דזל בזך, תום, עשי גנצה דוסטומי. מייסווי, נמצא שרץ, סורוף, על גבי הזייסים. ומבייסט ניש, תוסייקום עליו דזייסים, פארם פברנט ורום, עושות מטעם מגוון דזייסים, עוד עושייקום עליו זה נוחם פברנט ורום. וכי מטליס המהור, המטליס, ועזב את האונגרץ, זכר הסיטומי די מטליס. או במטרפטוס, אוב די זייסים בישס, סי שם מהור, סי שם פלונט, או שם מטליס, יגבור עם גנצן מהורס, יגבור עם גנצן נרכב. נשאל לי זוון את הזיקום עליו דיזייסים. בישס נור גוון גנץ, עוד הנור דמס גוון מהוה. תוירין דיזייסים זה נטור, שכל התום יש כישס מציאוס, נטרף סוסיצה וסיטרוק וסי מהוה, הידוס נישט תום את דיזייסים. זאת מנקלו, אשר את צרופי נשמטעמה. אומר הבזי רד הזל בתר הזפריות, לא יקש יהיה או בקולון, או במקצוסון, דווקא גנץ אשר את צפה ברנטר אריז מטעמה. נתן יומר הביצחוק ברביס נמשום רבישים ביר חי. בוהם שתהיה בדשרוצים יוכל בכולם דווקא מסיגנץ, תמוד למה מיים. אם מיים יוכל במקצוסון אלמול, תמוד למה בוהם. אוקיי, צעד כאן בסורוף, איז דווקא מסיגנץ, כמה שאינו סורוף, וזה פילה ונסיעה חיליק פונדם שרץ. בגעת אני משנה, הדיגנץ הרשימה, חוץ פונבוסור המס, מית דם נידוס, איז מטעמין דווקא מסילחין. ווסידים מקוי רסודם, זו, אז דיזי ומטעמן רור מסילח, דכסיב רור בסור, דאז מהי רור מסירינדיק. כיחוי וניוי ורויקו יפנם זהב ודווקא מסירינדיק, דכסיב כי יורויק עזב, כי אין רויק וסירינדיק. שרץ שתית במויסום, אומר החמונה, כי אין מיסה, בשעה סישטרפת, דוספייכת. שכבה זרע, המרוף תשכבה זרע, ארויו להזריע, תסיטאי צ'וונסיז נס. נבלו דכסיב כי יומוס. כאין מיסה בשעה סינור פריש, ניש בנסיף הטריקנט. ראש תהייתי נמישנה אם יכולים לישור ויסי מכון הזוויקם פירן צוון צקשור דיטרוקינס אדוון צריק פייכט, נסמתה מאפילה יובש. הוא מתגרה את ווסדר שיר, פירן צוון צקשור בפוישרין. בואי רבי ירמיה, תחילו סוי וסויפוי בפוישרין, הוא ידיל מתחילו סוי אף על פי שאין סויפוי. עושה הסתזי. סדר מול הסעזה מצב, תומסת לינג פירן צוון צקשור נוחננט עם פוישרין, את הזוורן צריק לך. או בתום את הסלגן עם פוישרין, או בדי פוישרין ועוד קלטר ונקלטר, נסייסט, אז אשפט עבוד השין קלטר ועשו, את הסניש ורן לך. ועושי דהלוך את דנצמול. ברנג די גמורתו שמע, עדי בויה איזה מחלקס תנועים. דטניה. קם מוישרי אוסום בפוישרין, יהודו בניקוסו אימר, מאס לאס, תחילו סוי, אף על פי שאין סויפוי. תוסייסט אריז מייקל. אז תום הסיכום נשריק צוורן פייכט, המילקטס עם פוישרים וסביבות קלטר און קלטר, אפילו במבולטס גילקט עם פוישרין הגנצמס לס פוישרים ותסריק צוורן פייכט, אינוס נשמטה מיובש. אבו נשימה מגמלי אלוהי מר, אריז מחמיר, צריכים שיהיו פוישרים מאס לס. איבס עזה מצה, והמתוזווי כאן הגנצמס לס נוחננת עם פוישרין, אז צריק צוורן פייכט, אינוס מטה מיובש. געתי למישני רבי יסי אומר, בוסו רמס וסגבון טרוקן עד כדי כך סיכן ישבון צריק פייכט, איז טויר. אומר שמואל תום לטאמה בקזייס, ועשות שן שקינדים פון בוסו רמס. אבל מטאמה תומס רכב וסידו באמס, אז רכב שימלו פון אמס, אם מטאמה כמלוי תרבוד, סימר והקזייס. תניה נמר אוכל רבי יסי אומר בוסו רמס שיובש, ואין יוכל לישרויז ולארזו כמו איז שאויו. טויר מלטאמה בקזייס, אבל תומה, תומס רכב. הוא ראה שזוק מטעמה במאגו, מסו ואויל, רבקי ואיגר דוין זית פרקט, אז מאגו אין אשתו ברכב, המקן אשת אוררן, הגנצן שיר מתי מאגו, ונדרשה שנפלט, הגרויס החידיש, אבדם רכב מבלד סי אין שטיק, כן עשיו מטעמה זיין במאגו, דוס מיין תקרשי. זוג נמישנה, השרץ שנמצא במובו, מטרף תגשתור בין השרץ, אין איפה נשמו אין השרוצים ועושים מטעמה אין הגסל, מטעמי למפריה, אלזו סערי בדוי נמגסל וסקן זיינס וטונגר דם שרץ, יסתומה. דגנצה צייד, פומבן, מבייסי שפומבן לשרץ ליגדו. עד שיואי מה בודקת, סמוי ועזה ולא יהיה בו שרץ. אי בזוג דמון דם טוגו בכי בריקוק סנשוון כי שרץ, יפון דן צמון ומפריע אותי נשתומה. אוי, עד שעסקיבו דסמות אוי זגיקר דם אובוי. פון, מוטו זגיקר דם אובוי, פרדם, יסתור, פון נור דם כיבוד, אומר מי רז גלייך נוכן כיבוד, יקום מנדוד השרץ.
מכן קסם שנמצא בחלוק, הווי פטרפת, הקטם, פונידוס או פיר חלוק, מטעם אלה מפריה, אז עושה טונגירות דאישו או דודר חלוק, המיבייס נשוון בקסם מזרויס, עד שיועימה בודקטיס החלוק הזה, ולוי הוי הוי בוי קסם, אוי עד שעשה קיבוס וסמות אויס גבעה שנם חלוק. ומטעם בין לך בין יובש. דיאלוך איסאי ומטרפתם קסם עודר דם שרץ יובש, סא מטרפתם לך. היה שרץ יובש, איניש מטעמה בכלל, זוג דרן, שרצח הגנצר, אז אם עוד שפירת גרעת, הגנצר שרץ יום מטעמה יובש. רב שימן אימו, היובש מטעמה למפריה. דיגנצר צייד, ביזן שעס קיבוד או לבי שעס קיבוס. והלך אינו מטעמה אלא צ'אס שיוכוי לחזו ולי יסלח. הוא נראה שאם אשמד רב שימן ראת, סאיוב בגד מתעקסם וסאיוב שרץ אינם מובוי, ונגימורת מזן אנדושט. הקופונים ווסי פשעת אין רב שימן, אל תאין את הזה. אי מטרפתם טרוקן, כסת נשוויסם פום ון ליקטדו. אי מטרפתם פייכט, כסת רכינן, ויפל צייט, כנור זיין פייכט, למושל, סינם צפה שרץ, צווי טג, צוברן טרוקן. וסייסט אי בר נוח פייכט, איטייץ' אז ארנורפון דלצת צווי טג, ואל תומר שנדוד אומר וי צווי טג, וולת שנגידיו זיין טרוקן. יזדה לטארס פום פון צווי טג ומפריות, כסת מטאר זיין. תענקה מדינג צח. ומגעתי נמישנה, אז פון מות מחבד גיוון דמובוי, פוננס מונום פריות, אידר מובוי יוטור. איבוילו, עד שסקיבוד חזקוסוי בודוק, תוסייסט, המזמח חזוק, כי הבישה סמן שקר טויס, איזו בוידק צוסדו שרוץ עם צונישט, פרפר זוגמיר אספונדי קיבוד ומפריות איז יוטור, או אידיל מחזקוסוי מסקבד, נשתה מקוקטיבר, לא משנס מקר טויס, קרצחו איזה שרוצים, תומוס יבול גיוון דוד השרץ זן שמאל, ותגידה אף נזכה בדבר, הלו טרפס דה השרץ הזיך, אז היקומן נוכן כיבוד. ומה אין אף כמיני, צבי שני צווי צדודים, דאו מה קוביד ולי בודיק, אמן זוג תיכו בו איזגי קרדמובוי, או בכל ניש בוידק ומשעס עם כיבוד, אז דו שרוצים צונישט. אי אמר חזקו סי בודוק, איז נורמל לחזקו סי בודוק, או באו לא יבודק, אז אוק לא יכול ניש גמח כמדיקה, במילת מיום מטעם הזה למפריע, איך פה מפריעות. או בריא אמרס חזקוסוי מיסקאבד, בשעס מקרטוי סקרץ אחרכתוי זה שרוצים, או מיסקאבד. אינמה, נוח הנפקי מיני צוויש ניצווי צדודים, דהישתה כך בגומה, מטרפת עושינה גריבל. אי אמרס חזקוסוי בודוק, מנדה בודק, הקוק טיבר בגומה, נעמה בודיק. איזדנץ פוסטייך מטער זה פונם כיבוד מפריות. או בריא אמרס חזקוסוי מיסקאבד פונזיך עליין, גומה לא מיסקאבדה, אסטיוד אף מטעם הזה נכפון פארן כיבוד. וכן הקסם וכולו, ומזה תינטייספס, דיצווי פינטה נחדו, איזי בריק, סינוחה איבויה, דיזל בסורט איבויה, ומשפטר ברינקמנתו שמה, וסמיספוישת בידי איבויס. שתי דווייטרנים, משנה זה הקסם, איזמתה מנון המפריע ביס שסקיבוס. איבוילו, עד שסקיבוס, חזקוסי בודוק, ובישס מזמחבס, אם הם בוידק, תוזדה הקסם צונישט, או ידיל מחזקוסי מסקבס, ותפונזיך עליין מסקבס. למה אין אף כמיני? דאו מה קיבס ולא יבודק, אי אמרס חזקוסי בודוק או לא יבודק, אי אמרס חזקוסי מסקאבס פונזיך עליין או מסקאבס. אינה מנוח ענף כמיני, דהישתה כך בסיטרה. זוג טרשה, הסימי צזוגן אינדם צידי הבגד ודות נידו תפירו, זאת נידו מיני תסור, נדות נקנה רנגן הפסקסם ווס בן קיבוס מוזס ישתה רובגן, זה אמרס חזקוסי בודוק, בשעס המנש ושטויס קוקטרי בפונקסומים, מנדה בודק, וסיטרה נאמה בודיק, דוטן קוקטרחת איבו, אי אמרס חזקוסי מסקאבד, מסקאבס, פונזיך עליהם ואוטו סויס גיוושן, וסיטרה לא עם מסקאבס. זה היה נפקה מינה, מטרף דוטן הקסם, צומת מטעם הזה למפריע נורפון שסקיבוס, עוד ערך פונפריות. מי? ווסידי, הלוכה בדי צווי בויס. תושמה. נתניה עומר רב מאיר. מפני מה אומרו השרץ שנמצא במובוי מטעם למפריע עד שיועימה בודקטיס המובוי הזה ולא יהיו בי שרץ אוי עד שעס כיבוד? פבוס כמה זך פלוזנוף כיבוד? מפני שחזקס בני ישראל בוי תקין מבוי סיין בשעס כיבודיהם. תעקבים לא יבודקו? תומר זום אוי סגיקרת און בוי דגזיין? יפסידו למפריע והמדף מטעם הזה אין איכת פוניצייט פון פארדם כיבודיכת. זאת מנקלו, אז איבי דו צד, אז דרוש דו צד. אבישה שמחה בית זין, קוקט מניבו. ובאותו מתה כזו כחון נשתי בי קוקט. אידו סתומה ומזוקט נשת הסביבות פון זיך עליהם מסקבד. זה בזה הכי ממשיך רב מאיר. מפני מה אומרו קסם שנמצא בחלוק מטעם אל המפריע, עד שיועי בבודקטיס החלוק ולא יהיה בוי קסם,
או יד שעס הקיבוס, ובוס כמה זכפה לא זנוף שעס קיבוס, מפני שחזקס בנו יש ישראל, בו יתקו ישחלו קיין בשעס קיבוסיין. תקבים לא יבוטקו, זאת אומרת, אויס גיבשן, אורם בו ידק זין, יפסידו למפרע, אפונזיך עליין, מוז נשוון אויס גיבשן דר כסם. אז זה דוקטר מייר, איזניש את גיבורם בידי בויס. ונדה קומדי קטנו עם דינגה זכך תניש, נו זה זוג לסידוי היצי. רווח או מערבית זין זאת מחבס גיבן. און בו ידק זין, יצטרוויס מניש תודה כסם יפון פארן קיבוס, וסיקו מנוחן קיבוס, תחזו ותחפסדו נוח המול. אם נדחה מר איסוי, אם זאת הסיבות אלר, בידוע של האחר קיבוסו. ועל תומר, סיבות גיבן פארן קיבוס, ועל שגדפת אלר ורן בר ארשני קיבוס, מרן צווייטני קיבוס, נישת אלר ורן. אוהבים לב שגיבלים לזל בקסם, בידוע של לפני הקיבוס לשן גיבן, הקופוני מפורש מזון הסמאית סוגן עשה סופק איך לפני הקיבוס, עומד בטעם הזה למפריע. רבו אמר הצווייטה איצה, אין לדוי מקסם של האחר הקיבוס, לקסם של לפני הקיבוס. מכן איבא קוקופן קסם וזה מפובן איזה. שזה מגדיר וזה מגליד. עזרה שזוקת, מגדיר מיין צזוג נסגית הרעין אינדמבגד, סנורטיף, ומגדיר איתה את הספון לינדרויסן. עזרה שאיגור אינטרסנט, אז בשעה הקסם פול לפני קיבוס, איז מגליד. איזה בזזסת, אז אותה גלד, הספון לינדרויסן, איזה ספון פארן קיבוס. איזה בזזסת, הסינור הפונין הווייניק, איזה ספון נוחן קיבוס. דוס זר שוור, דרישון לזוג פונק פקרת, ונרשש וזוג אז רעש מיינטך פקרת. אז הבגד, ועושות הקסם, ועושות שנה ריבר הקיבוס, דוס את הקסם לא רפוני נבייניק, ועל דקיבוס נמטרוב דר אינדרויסן דיקר קסם. מה שאין כאן דוזסת עד הקסם, זה חפון אינדרויסן, סוות הגלד, קסם זין זיכר, הסיפונור דם קיבוס. ועל כל פונים לעניוננו, זה פן אז אלה תנוי עם אלטן, אז קיבוס עליין, נמט נשתרוב קינגסום אם לא, שחזוק עד נצמול קוקמני בו. שמע מינו, חזקו סוי בודוק שמע מינו, המסבוי דגדן שמאלו בנישת עד הקיבוס ומדקיבוד עליין, דוס נמצו דשרוצים מדיקסומים. פתגעתי נמישתם בטעם ובילך וכולו, רב שימן זוק תדפקי יובש ובלך, איזנור פונדיצד וסקן זין לך. אומר רבי לוזו, לא ישולו דברות אופו רב שימן, אין לו שרץ. ודן שמאל זוג מראי בשרץ ועוד פטריק נתן צווי תג, ונוזס עד השרץ, איז לך, נסתר חוי ששנור פדילצת צווי תג. אבל קסם, לך נעמה מטעם על מפריע, פונשס קיבוס. פבוס, אי צינם צי צובר מפטריק נטטוק צווי, איז ביביסטם מטעם זכן פונדרייטק צריק, סבול דו זן יובש. אז כן זן איימר יובש, שיוסטקה שגיבור מפטריק נט, שנרויס דר קסם פפורטק צריק. און שגיבור מפטריק נט, ומה ינופיל עליו, סגיבור צריק קוף גפרישט, ונפר מטעם על המפריע, אפילו לתרפשימן. פרק דימור שרץ נעמה איימר יובש או יו, ומה ינופיל עלי? הוא סגמון, צריק פפרישט. זוג דגימור, אם מיסד אוכו, אסיפל דווסר, אוף הפטרוק אינטר שרץ, אם מיסד אוכו, אימרטוט אימרטט, ואותו סוברקלט, סיברט נישט אוף גפרישט. זוג דמישנה, כל הקסומין, הבוין מרקם, המטרפט, קסומים אוף בגודים, אין דשתות רקם, ואוסדורט המגיבוין דגויים, תאוירין, ועל הקסם, פונה גוי, איניש מטעמה. הגוי יתה, ירדם, איניש מטעמה. רבי יהודה מטעמי, מפני שהם גיירים דימן שבו זה בואי נראיקם וטוין, זו מטועס, אז זה פירנזך נשמיד אקסומים, אז זה ואידן פירנזך, וזה פירנזך נשמיד אידן, וזה בלט נשאר אקסומים, ומילס אידיש אקסומים, אילוס מטעמי. הבואי מבין אויב דקוי חובים, הסיכום תפונה גוי שפלץ טוירין, אז היא מאוד גרת. מבין ישרו הסיכום תפון אידן, עודר הסיכום מבין הקוסים, רמייר מטעמי. וחכומי מתארי, מפני שלא נחשדו על כסמיין, זה באלטן תמוסדה הקסם, אידן מתקוסים באלטן זה רקסומים. וזה אני גימורי. איפטון דרשת די גימורי קופוסיק וטונה, שתית הבוין ימין אוהב די כחובים, הסיכום פנשטות וזבוין דות נור גויים, הבגד מתעקט למקום פנדורטן, אידסטויר. שתית על הפלצה, קופוסיק וטונה, אפילו מתעמוד, אפילו פנשטות תעמוד. אמר רבי יחנון, זו יסי מרס, מקבלים, גירים מתעמוד. אבל תעמוד זנן עלי גויים, ומכן נמה פונדות נגר, מות נשמירה, אסי ממזירים, סעיד ממזירים. זה לימור העיני, ורבי יוחנון וסוויה דאמרת רוויו, אין מקבלים גירים מתעמוד. פבוס, ועל סימן הקבולה, אז הסרס השבוטים, גם זכו יש גמיש דורטן, ונדות נדו וייבא פן הסרס השבוטים, ועוס זום חסן גת מת גויים, ונרות גאלטן, אז הגויות חסנה מתה אידינה, אידה קינדה ממזר, ממילא, דו קומסט, קומצו דראיין את סך מגער זין, באמס זה ראיד, נו אז הממזר. אז אך מגער, סינישקין גיירס, אז הממזר, תור נשחסנו מדידן. ודפר, אי מקבלים גיירים מתעמוד,
זה הסתיר רבי יוחנן אוף רבי יוחנן. וכי תאמה, זויס ולא יסבירה לי. אז זוקת וזויס פונדים מישנה כמנוזן, או בתקדה הלוכה נשבידי מישנה. סכן נוכני ז'יין, ואומר רבי יוחנן, הלוכה כסתם מישנה, ונזו מישנה זה סתם מישנה. אין תפדי גמורה, המוירו הנינו ועלי בדר רבי יוחנן. דר המוירה וסתיב בגזוק בשם רבי יוחנן, אז הלוכה כסתם מישנה, אין נקצחתה כמתנה המוירה וסתיב בגזוק, רבי יוחנן אלט, אז אין מקבלים גרים מתעמוד. אבל דוין נסתם מישנה שתית היום מקבלים גרים, סתקי המחלקס אין רבי יוחנן. בו שתית סוף די מישנה, הסיכום מבין ישראל, עוד מבין הקוסים, ישחחו ממתארים. פרק די גמורה ורבונון, אידי ישראל מתארה, אפילו הסיכום פן הפלץ פון אידנזן זה מתאר, דמן מתאמו, איזוון איזיה כסם תומה. אין תפה די גמורה חיסור המחסרה די מישנה פל דבר טוב אוכל קוטונה. מבין ישראל הסיכום תקסומים, נסתומה. מבין הקוסים, רב מאיר מתאמה די קוסים גרי ימסן. הרעלת, אז עומדים פון גרי ימס, אפילו דורטן גוון, זה משלר גוון, מלאכה שעוד, גשיק דורטן ליבם, מפחד דילייבו מזח מגר גוון, אום זה עדים פון גיירים, אום זה עדים פון נידן, ממילא דסטומה. והחכום עם מתארין דקוסים גיירי הרייסן, סמך ליקס, הסך פלצרין שס. החכום עם אלטנס קוסים, אום שקידים פון גיירים, עצמי שקינם עשה גיירוס, זה נזה גוי, מזה רקסוים, זה נטור. זה דימורי יוחי, בדו סיפשט, בו סיפשט נם אוי ספיר, שלו ינחשדו על כסמיים. נחשטיין, גיירי הרייס מבו אלי. אלו נפרחת נענדוש דימישני, אוכל קומה. מבין ישראל ומבין הקוסים, הסיכום את הקסם פון הפלץ פון נידן, עוד אופן הפלץ פון קוסים, תמיין, דה קוסים גיירי אמסים. על אלטנה זה, סי רב מאיר, סי חכומים. הנמצואים באור ישראל, אינופין הפלצר, תוארין שלו נחשדו על כסמיהם, והצנועה מצנה לאום. סייסת זה, עמית רב תסנה באלטין הפלץ פון אינה יידיש שטות, זו גיחסה, קסם תומה פון נידן. המטרפת אז אופן, זו הגיח סינישקין קסם פון האישו, סיז סתם בלוט פון החיה, צומבוס, ועל קסם פון האישו וסימטאמה, זה נניד מצניע. וזלתה כאן אשתו מבר. הנמצואים באורי כוסים, רב מאיר מטאמה, זו מדהים פון נידן, ומזה הגים נשתחתינג דל הלוכס, זה נחשול על כסמן, זה לא זו סין אופן הפלט צריכת. ומילא זה סמטאמה. והחכויים מתארים שלא ינחשדו על כסמיין, זה פירנזה חזבי דידן, אז תומס יקסם וסימטאם איזה באלטנזוס, ותומס טרפסוס נעמוקו עם גולוי, איזה סימן הסיניש כנדה מישון, או סידם חיוב הסיניש מתאמים. ביזדו איזדף נון ווב.